שלום, יצא סופר גול הסדרה השלישית ומקבלים אחד ועוד אחד את הסופר סל. זה נראה מגניב. טוב, אז זה עלה לי 5 שקלים ואת זה קיבלתי מתנה, אחד ועוד אחד. טוב, אז בואו נפתח את זה קודם. טוב. יפה, אני בטוחה שזה זהס, נכון? נירן זהבי. או, יפה, כתוב כאן משהו? לא. ויברס נתחו. אוקיי, כאן כתוב משהו? לא. יואב. מוחמד. ניב. ושובל. אוקיי. אז יצא לי את אלו, ובכולם כתוב את סופר בריא. ועכשיו אני אפתח סופר סל. טוב, יש כאן איזה קלף קשיח כזה אני מרגישה. אוקיי, מה יש כאן? זכיתי ב5 שקלים. אז אלה כולם זוכים? או שהיא פשוט יצאה לי? מגניב. טוב. אוקיי. אז יש כאן קוד. יש קוד ומזמינים מהאתר. נראה לי אפשר להזמין רק עוד חבילה. טוב, מגניב. אז יש לנו כאן סופר סל את חיים. מיכל, הייתי בחוג כדורסל והיא הייתה המורה שלי שם, אז אני מכירה אותה. איזה קטע. מגניב. אז יש אותו ואותו ואותה. חידון, NBA ליגת הכדורסל האמריקאית כמובן, ויש כאן את זה, פסח 2018, טורניר סופר גול. יש כאן גם איזה ברקוד. אוקיי, מגניב. אז זכיתי ב5 שקלים ואת זה, ויצא לי אס של ערן זהבי שזה בטח אס, ואת מיכל. מגניב. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהניתם ונתראה בסרטונים הבאים, ותכתבו לי אם גם אתם זכיתם ב5 שקלים. ביי!